קראת לי כבר שייפת? כן, גלית, יש לך תוכניות להיום? האמת שכן. תכננתי להתחיל לעבור על ה... יופי, אז תבטלי את הכל, בבקשה, כי מעכשיו יש לך משימה אחת בלבד. אוקיי. שבי, גלית. אני רוצה שתמצאי חוב שלא שולם של האדון הנכבד משה בן דוד, תרשמי. בן דוד? זה לא הוא שביים אז את זה. נו, היה לו חוב של איזה 500,000. נכון, והחוב הזה לצערי הרב מאוד נסגר. בא לי דאג לשלם אותו בשביל איזה מקל מטופש. מה? לא חשוב, אנחנו צריכים למצוא לו חוב חדש. אני רוצה שתבדקי בכל המחלקות. מים, ארנונה, מיסי מועצה, בארכיונים, בעסקים המפוקפקים שלו, זה לא מעניין אותי איפה. אני רוצה לקבור את האפס הזה, והפעם גם לוודא שהקבר לא ריק. המשפחה הזאת הגיעה לי עד כאן. כן, גברתי. מה את עוד עושה פה? נו, מצאת משהו? בדקתי בכל מקום, גברת שיינפלד. בחיי, מה אני אעשה? אין לבן דוד שום חובות למועצה. בדקת במכולת המעופשת שלהם? בדקתי כל המיסים שומרו בזמן. ארנונה? הקרן של פריצי משלמת את כל הארנונות לדיירים בשכונה. איזה פרזיטים. ניסיתי. גלית מותק, לאן את הולכת? חשבתי שאם לא... יש לך שני דברים שאת יכולה לעשות עם המשך היום שלך. אחד, למצוא חוב אבוד של בן דוד, או להדפיס את קורות החיים שלך. האם אני מספיק ברורה? את מאוד ברורה. Yeah.